טוב, שאול שלי. אני מתרגש בשבילך, אני שמח בשבילך. אתה יודע, איפה הקמנו פעם הראשונה? שם ברחוב יצחק, שם בדוחות שם. הנה, ברוך השם התחתנת, שם בדרום אפריקה. מצדיע לך, מזל טוב. מזל טוב, יפה. שלום שאול, זה לא מסריד, זה סתם לא מסריד. אני ממש מבסוט שאתה מתחתן. אני ממש מבסוט שזהו, עוברים את התקופה הזאת ביחד, בכל מידה ומידה. הייתי ממש רוצה להיות איתך, אבל האישה, אתה מבין, ותמסור דש שמה לאשתך. בעזרת השם, נתחי פה בטלסטון, נקי, משפחה מאוד טובה. אז התכוננתי לעשות קודם כל בן, אז אם אתה רוצה שידוך, תעשה בת, קודם כל, שתבין, ונדבר על מזל טוב. Go for it. מזל טוב, שאול. I'm sorry I can't be there to party with you. אבל המון מזל טוב. מזל טוב, and see you when you get back. מזל טוב לשאול. שאול, שתזכה לגדלו, לטוירו, לחופו, מייסים טויבים, אמן. מתחתן. שאול, מה זה טוב לשם? מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. בניין הדעת, באי סתמון בישראל. באי שמגדים בו לתוירס חיים ואהבס חסד. יש הקדוש ברוך הוא שכינוס בביניכם. יוסם בליבכם אהבוס ובירוסוי. עמדו בית על עד נעתורו והעירי. ישרה את השכינה שלו ביניכם. גילו, רינו, דיצו, חדבו, אבו ואחבו, שונן דרבוס. גם אני מצטרף להם. שאול, מה זה טוב? תזכה בעזרת השם להרבה שנים מאושרות. אמן. רגע, זה לא פסול בלולב, או שמצווה היא, מצווה הבאה בעבירה? זה פשוט לא פוסל את הלולב, זה אסור. מה? זה אסור, אבל זה לא פוסל את הלולב. אז זה מצווה? רגע, מה מיוחד בלולב, שפה אין את העניין הזה של מצווה הבאה בעבירה? לא, יש את העניין הזה, זה פשוט לא פוסל בלולב. למה? כיוון שזה לא קשור לעצם המצווה. חיים מוכיח את זה, איך הוא מוכיח? שמצווה הבאה בעבירה, שמצווה הבאה בעבירה. מזל טוב לשאול. גדי חזר, שאול. מזל טוב, מזל טוב. שאול, מזל טוב. אני צריך עם מישהו, נו. נו, מזל טוב. מזל טוב, שאול. אני לא יכול, נו. נו, מזל טוב. אחד משהו שמח. תקפוץ באוויר, תגיד לו שתקנה לו משהו מאיביי. אבל אחר כך, אני לא יכול, מה, אני צריך איזה עידוד. וואו. מזל טוב, מזל טוב. תגיד משהו צבא. מזל טוב. אני לא... שאול, מזל טוב, בניין הדעת, שנזכה לרקוד אצלך בעזרת השם. אמן. הבשור! שיהיה לך המון המון מזל טוב, בניין הדעת. חבל שאני לא יכול להגיע לחתונה, הייתי מאוד מרוצה, אבל לשמח אותך כמו שאתה שימחת אותי. באמת, שימחת בצורה נפלאה, בווידאו רואים אותך ששמח בצורות לא נורמליות. חבל שאני לא יכול להחזיר לך תודה, הייתי מאוד מאוד שמח. וזהו, נקווה שנראה אותך בקרוב. אמן. מזל טוב. מזל טוב שאול. אוהב אותך. אני אוהב אותך. תודה רבה שבשיעור א' לקחת לנו במעיינות והתייחסת אלינו יפה מאוד. ומזל טוב שתצליח, נראה אותך. אמן. מזל טוב. מזל טוב, שאול, אוהבים אותך. בהצלחה, שאול, בניין הדעת והשם. אוהבים אותך, שאול. שאול. אמן. מזל טוב, שאול. אפשר להגיד גם באנגלית? כן. שאול היקר של מזל טוב. בעברית או באנגלית? איזה שאתה רוצה? טוב לשאול? מזל טוב, שאול, מזל טוב, בניין הדעת והשם. אמן. עובד? כן. שאול, אני רוצה לאחל לך שיהיה לך אושר ואושר בחיים, שתהנה, בעזרת השם תבוא ותגור איפה שאתה רוצה, ותמיד יהיה לך רק טוב ואושר ושלום בית תמיד. אוהב אותך. תן לי להתלבש. קדימה, תן בו. לא, אני צריך להתלבש. קדימה. תן לי את המסך, תן לי את המסך. קדימה. דבר, נו. מה נגיד? תגיד ברכה. Go for it. שאול, I love you so much. And I... סתם. שאול and your hero. שהמון מזל טוב, הרבה הצלחה, שתקימו בית קשה ונאמן בישראל. שתהנו בחיים, תצליחו. תהיו איתנו על הקשר, נשמור בקשר. שאול, מזל טוב אחי, אוהב אותך. רציתי לבוא אבל לא אעשה. מזל טוב, מזל טוב. שאול, מזל טוב.
טוב לשאול. שאול מזל טוב אחי, אמרתי כבר אבל... מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. say it in English, אתה אחד היחידים שמדבר באנגלית, נו. זה נגיד. say happy birthday. Happy birthday to him. happy birthday. מזל טוב, מזל טוב, מה happy birthday? וואלה, מזל טוב. מזל טוב, בני עדיין. הם נמכרים בבודדים. מזל טוב, למי? לשאול. שאול, אנחנו אוהבים אותך ואנחנו מאחלים לך רק שמחה ואושר. מזל טוב, כבר נאמר. לא נורא. יהודה לוי, מזל טוב לשאול. יהודה לוי, מזל טוב לשאול. מזל טוב לשאול. מזל טוב. שבניין הדיין. אמן. מזל טוב. ביר דידי. רבי ישראל, אתם רואים כאן דור הבא. Marco, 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 Marco.